השבוע בסדר חברתי. מה עלה בגורל כספי פנסיונרים שיועדו לטובת שי לחג? מישהו דאג שהמסר הזה לא יגיע לשום גמלה שהוא בבית. מי שומר על יוצרי הקולנוע והטלוויזיה מפני הזכייניות? אני לילדים שלי יגידו, לכו תהיו מנכלים חבר'ה, לא ליצור, לא להיות יצרניים, לא להיות יוצרים. מטווח 24, שטח אש בחוף ימה של ראשון לציון. כל בעלי החיים הימיים, מדגים גדולים ועד לסרטנים קטנים מאוד, כולם ללא הבחנה נפגעים. ישראל היום, מסית את אור הזרקורים מנתניהו. סדר חברתי, מהדורת האקטואליה של הטלוויזיה החברתית. כחצי מיליון שקלים נגבים מדי שנה מפנסיונרים חברי ועד גמלאי באר שבע. תחת סעיף שי בתלוש הפנסיה, מנקים להם עשרות שקלים מדי חודש. חברת ועד שניסתה לברר מה עלה בגורל הכספים, נענתה בביטול ומשם יצאה למאבק. הבנתי שהמתנות שאנו מקבלים בראש השנה ובפסח ובט"ו בשבט, עיריית באר שבע מממנת עבורנו. הורידו בסוף את המילה שי. אז אמרתי, אז למעשה איפה הכסף של כולנו? 360 שח בשנה, איפה צריכה להיות לנו קופה? אומרים לי לא, הכסף עובר לבד עיריית באר שבע, שזה גוף בפני עצמו. ואני מקבלת פנסיה כל כך קטנה, כל כך קטנה, ו-30 שקלים בשבילי גם זה. הלכתי להסתדרות, הייתי במבקר עיריית באר שבע, פניתי. כל הדלתות אומרים לי שהם לא מטפלים בגמלאים. ויש גמלאים כבר 20 שנה, ויש אנשים מוגבלים, ו-30 שקל זה לא מה בכך. ומישהו דאג שהמסר הזה לא יגיע לשום גמלאי שהוא בבית. לאורך הדין שמסייע במאבק הגמלאים, יש את מלוא הביטחון שיש לבצע חקירה בנושא. ככל שהדבר הוא נכון, הרי שזה עבירה פלילית. כי למעשה יש לנו מוגדרים בחוק וגם באמצעות חוזה מהם התנאים שבשלה מתגבשים אותו סבסוד או תשלום ועד. וכאשר התנאים האלה לא מתבשלים ויותר מכך גם לא נעשים, זה רק פיקציה, אז זה מראה כאן על עבירה פלילית שראוי שמשרד התמ"ת יהיה מעורב בה, ואם משרד התמ"ת לא יהיה מעורב בה, אז היה צריך להגיש עתירה לטריבונל המשפטי הנכון ולפעול להחזרים רטרואקטיביים. מעיריית באר שבע נמסר כי בעקבות פניית ועד הגמלאים בבקשה להפריד בין כספי ועד העובדים לכספיהם, תתקיים בקרוב פגישה לבחינת הנושא. אנחנו נמשיך לעקוב. חברת תעלי מאגדת את יוצרי הקולנוע והטלוויזיה מול הזכייניות וגופי השידור לשמירה על גובה התמלוגים להם הם זכאים ועל גבייתם. הזכייניות קשת ורשת וספקית הסלולר אורנג' פנו לממונה על ההגבלים העסקיים בבקשה להכריז על תעלי כמונופול, מהלך שעלול לחסלה. העניין הגיע לפתחו של בית המשפט עם המלצת הממונה על ההגבלים העסקיים לקבל את עמדת הזכייניות. היוצרים מצידם הצביעו כי ללא תעלי אין לאנשי התעשייה יכולת להתמודד מול בעלי ההון. איך זה היה לפני שתעלי בעצם התארגנו? קיבלנו משהו לא ברור מאקום, לא הייתה שם שקיפות. היינו איכשהו תת קבוצה נחותה באקום. ועזבנו. אף אחד לא מתאשר מהתמלוגים האלו. אבל זה כן השלמת הכנסה. אני לילדים שלי יגידו, לכו תהיו מנכלים, חבר'ה, לא ליצור, לא להיות יצרניים, לא להיות יוצרים. הזכיינים וגופי השידור והמפיקים ידעו שבלי לחתום על סעיף תעלי אין חוזה. השבוע יוצרי הטלוויזיה השתתפו בכנס לקידום הצעת חוק התמלוגים שהתקיים בכנסת. החוק צפוי להגן על היצירה המקורית בקולנוע והטלוויזיה, כמו בתעשיית המוזיקה. שרת התרבות מהרה לשגר מכתב לממונה, בו היא הביעה את תמיכתה במאבק היוצרים. בתור יוצר בודד, אין לך כוח. אתה מפחד שישרפו אותך, אתה מפחד להסתכסך. כל פעם עושים לנו נחס. יוצרות נשים בתחום הטלוויזיה יש. מה שחסר זה בתחום הקולנוע. אני כיוצרת טלוויזיה, בעיקר טלוויזיה לילדים, ברגע שיש לי הפוגות מכתיבה, אני מיד מנצלת אותם לכתיבה קולנועית אומנותית יותר. מה שטלי מאפשרת לי זה בדיוק את ההפוגות האלה. למה יש רק ממונה להגבלים אחד? מה זה המונופול הזה? צריך תחרות. לא רק שגופי השידור מציגים ריאליטי ממוחזר כיצירה ישראלית מקורית, אלא הם גם מנסים לגזול את כספיהם של היוצרים.
שישה קילומטרים של חוף ים באזור ראשון לציון שייכים למשרד הביטחון המקיים שם מטווח של פגזים וחומרי נפץ. בקרוב יחידת חוף קטנטנה תעבור לרשות הציבור. מטווח 24, הכתבה המרכזית. מימיו שנחל הסורק זורמים מעדנות אל הים התיכון. כאן, בשפך, נראה שדבר אינו יכול להפר את השלווה והרוגע. כל החוף שומע את זה. אף פעם לא פחדנו מזה. גילים לזה כבר שנים, מטווח 24 ממוקם בין שפך נחל הסורק והחוף הציבורי של עיריית ראשון לציון. את עיקר זעמו הוא מפנה כלפי הים. כשהוקם לפני 60 שנה, הפצצות היו קטנות יותר וחכמות פחות, ויר היין והשפה העברית הסתתרה לה איפשהו, הרחק הרחק, מעבר לדיונות החול החשופות והזהובות. אני בשירותי הארוך בצהל, יצא לי לא פעם לעסוק פה במטווח בכל מיני פעילויות, שלא צריך לדבר עליהם עכשיו, אבל המטווח הזה משמש לבדיקה של כל מיני דברים. אנחנו פועלים נקודתית. ברגע שחלילה אנחנו רואים איזשהו חפץ כזה או אחר שהוא חשוד כחומר נפץ, אנחנו מיד קוראים לחבלן משטרה, סוגרים את המקום ועובדים על פי כל ההנחיות הביטחוניות. ולאחר שהחבלן משחרר לנו את השטח, הרחצה חוזרת אל הציבור. יש משהו ישראלי כל כך באנומליות הזאת. כאן נופשים חשופים ופגיעים, ושם ברקע נופלות הפצצות. נותן איזו הרגשה של ביטחון. יש מי ששומר עליך מאחורי הגב שלך. לא כל צב או דולפין הנפלטים על החוף חייבים את מותם למטווח הסמוך. אבל כאשר בסוף יום של הרשה כבדה נאספים בקו החוף מקבט צבים הפוכים על גבם, קשה לייחס את זה לנטיות האובדניות של בעלי השריון. כל בעלי החיים הימיים, מדגים גדולים ועד לסרטנים קטנים מאוד, כולם ללא הבחנה נפגעים. לא ברור למה מטווח של ארטילריה כבדה צריך להיות ממוקם באזור צפוף אוכלוסין במרכז הארץ. או אולי בעצם כן. בכל מקרה, ליחידה שמפעילה אותו יש מטווח נוסף ומיותם בדרום הארץ. אם אתה תבוא לכאן, לחוף ראשון לציון, בימי שבת או חגים, בעונה, לא נעים, הצפיפות היא אדירה. יש בשורה לתושבי ראשון הנדחסים מדי קיץ לרצועת חוף צפופה של 800 מטר. כבר השנה ניתן יהיה להתרווח בעוד 150 מטר של חולות לבנים שהיו אך אתמול מרמס לפגזים ונפלים. לעיר ראשון לציון יש רצועת חוף, אחת מהיפות שיש בארץ. כמעט כל השישה, שבעה קילומטר האלה מוחזקים על ידי הצבא היום. העירייה והציבור נהנים אך ורק מ-800 מטר. אנחנו רצינו 3 קילומטר מתוך השישה קילומטר. לאחר מסע ומתן כזה או אחר עם משרד הביטחון, הקצו לנו והתירו לנו 150 מטרים בלבד. בעירייה, כך נראה, שמחים על הפירור שקיבלו, גם אם הם אלו שצריכים לשאת בעלויות הכבדות. בשלב הזה העירייה לקחה לעצמה את האחריות לנקות את השטח הזה. העלות היא כמה מיליונים טובים. זה היה סוג של עסקה ש... take it or leave it. מעבר לגדר הפרוצה של מטווח 24, מסתרע חוף פתולי ודיונות אינסופיות המשקיפות לים. חלומו הרטוב של כל יזם נדלן. על פי התוכניות, עד שנת 2030, אמור משרד הביטחון לפנות את כל שטח המטווח לטובת עיריית ראשון לציון. העירייה, לדעתי, לא תוכל בהיקפים האלה, בוודאי לא מתקציביה, לנקות השטח הזה. אני מעריך שישפקו את השטח ליזמי נדלן ותשתית. כדאי שאנחנו נפעיל מחשבה כבר היום כדי איך לנצל את האזור הזה בצורה שתהיה טובה גם לבני האדם וגם לחי והצומח שנמצאים כאן. העירייה לא הולכת לעשות שם בינוי מסיבי, אוכל להביא לציבור את השטח של טבע עירוני. צריך למצוא את האיזון בין פיתוח
לבין שימור, ויש שם ערכים שכדאי מאוד לשמור עליהם, ואני מאמין שאנחנו נמצא את האיזון. כבר היום צריך לנסות ולהילחם חזק שחלק הארי מהשטח יישאר בתולי כמה שיותר. בעירייה מפוקחת אנחנו, זה סיכון גדול ליזמי נדלן, אין שום ספק, וצריך להילחם בזה בכל הכוח. המצב בשטח עכשיו הוא שצבא ההגנה שומר מישראל, וזהו בהחלט פרדוקס מוזר. מצד אחד, האינטרס של שימור השטחים הפתוחים והריאות החשופות, ומנגד, הרצון להנגיש את השטח לכלל הציבור, שהניסיון אמר מראה שבסופו של תהליך כזה תתכסך עמדת הטבע בבטון, אספלט או זבל. הנה תגובת רשות הטבע והגנים. האזור המדובר אינו שמורת טבע, אלא שטח צבאי סגור, ולכן מעולם לא ביצענו בדיקות במקום, ואין לנו עומדן או ידע האם נגרם נזק לאזור או לבעלי חיים, אם בכלל. הפעולה היחידה שאנו מבצעים בשטח היא בדיקת קיני ההטלות של צבי הים. מספר ההטלות הוא תקין לחלוטין, ולא נתקלנו בנזק שנגרם לצבי הים בשל סמיכות המטווח. בשבוע שחלף חשפה התקשורת את קיומו של חשבון דולרים אותו החזיק בנימין נתניהו בשנים 1999 עד 2003 באי ג'רזי המשמש מקלט מס. ברוב העיתונים נמסר לציבור מידע מתאר את הבעיה האתית והחוקית של ניהול חשבון כזה. לעומת זאת, בישראל היום העלו כתבה שעיקרה תגובת נתניהו בה נטען כי הוא לא עבר כלל על החוק וכי זכותו של כל אזרח ישראלי להחזיק חשבון מתח בבנקים בחול מאז 1998. כדי לטשטש את העניין ולהסיט את אור הזרקורים מנתניהו, פרסמו בישראל היום, יום אחרי חשיפת החשבון, כתבה בה נטען כי גם פוליטיקאים, בנקאים, דירקטורים, אנשי עסקים ובעלי הון מחזיקים בחשבונות סודיים בחול. עד כאן סדר חברתי להפעם, נתראה במהדורה הבאה.